ערוץ ניקלודיון השתגע! מבזק חדשות! הכל מוזר בביקיני בוטום! בוקר טוב, רובו ספוג! אתה נראה יפה היום! תופעה מטרידה יחדה שלוש מציאויות שונות למשהו שנקרא אזור הגאות והשפל! זה סבא בתחתונים? מוזר. ספונג'בוב, מחנה האלמוגים והמופע של פטריק מתאחדים לספיישל חד פעמי! אזור הגאות והשפל, ספיישל העולם של ספונג'בוב, בקרוב, בניק!